Добре, бо унифтахте над дашим басетоним шрано. А, мати му мривалки над дашим. Ами го пя йомрим сов даш, ке сае. Ке овет бе кидо. Сае, а на бахи ба ба кая, да да не. Эх, а та, ма коре. Ве рак брю да ни мосе хасае, да пара леха. Кол па мани ротем сов хадаш, ани сухея. זה מין בסיס? זה לא ממש בסיס. שלנו? כן. אנחנו פה מתאמנים. זה רק לתרבות, כן. וזה באמצע השבוע אסור לנסוע. יש פה איזה מים, מיכה. בריכת מים.
איך אני אומר? כך בריאים ונהנים כן, הגדר הזה. כן. זה מוצב 105 החדש, היה פה מוצב אחר. אה. חבר'ה, זה העיר הזאת שהייתה סורית ו... אבל מצד שני, במקום אחר אנחנו נוסעים פה ספציפית לא העיר. תראו כמה בתים היה פה. הבית של ראש העיר, הכי גדול פה, נראה ככה. הנה, נשארו רק מדרגות, כל השאר בום בום בום. דרך אגב, הבנתי שיריב עושה טיולים מאורגנים לג'יפים, אז מי שמעוניין בתגובות, תרשמו ונדאג לכם לפרטים של יריב. אחלה טיולים. איזה יופי. אחי, תסגור את השאר.